שלום, הגענו לדוגמה 2. הדוגמה לקוחה מתוך בגרות חורף 2006, וזאת חצי שאלה. החצי השני עוסק בדמיון משולשים ונלמד אותו בהמשך. בקצרה אני אקריא את הדוגמה. במשולש ישר זווית ABC, חסום חצי מעגל, המעגל משיק לצלעות, ורוצים שנוכיח ש-C, D, O, E הוא ריבוע. ניגש לפתור את השאלה. אז הכנתי את הציור והכנתי טבלה של טענה ונימוק. אני ממליץ לכם, אולי תעצרו לאיזה כמה שניות, תעתיקו את זה ותמשיכו איתי. הדבר הראשון שנעשה הוא נעבור על הנתונים, נעבור נתון נתון ונשאל את עצמנו מה הנתון הזה אומר לנו. אגב, מה אנחנו צריכים להוכיח? צריך להוכיח שמרובע CDOE, CDOE, OE הוא ריבוע. ואיך נעשה את זה? צריך להראות שכל הזוויות שלו שוות ל-90 מעלות, אבל זה לא מספיק, כי כל הזוויות 90 מעלות זה יכול להיות גם מלבן. ושעוד זוג של צלעות סמוכות שווה זה לזה. אז בואו נעבור לנתונים. נתון ראשון, זווית C. שווה ל-90 מעלות, אני רושם, זווית C שווה ל-90 מעלות. נתון. הגענו לנתון הבא, אומרים לנו שהמעגל חסום חצי מעגל. אוקיי, אז הוא חסום, הכוונה שהצלעות האלה משיקות, ונדבר על זה בהמשך. ואומרים לנו שמרכזו O. המרכז של המעגל זאת הנקודה O, אז נרשום את זה. O. מרכז המעגל. השאלה היא, זה נתון לנו. השאלה אם זה נתון תמים או שיש לנו משהו לעשות איתו. צירפתי את דף הנוסחות שלנו. אם יש לנו מרכז מעגל, אז מה שלרוב נעשה, נסמן את הרדיוסים. במקרה הזה, מי יהיו הרדיוסים שלנו? OD ו-OE. אז אני רושם, נסמן אותם בתור R ו-R. גם לפי התיאוריה, כן? זה מה שאנחנו אמורים לעשות. הרבה פעמים זה יעזור לנו. לא תמיד רואים מראש איך. אז אני רושם, מפה נובע מה שנעשה. OE שווה ל-OD. שווה ל-R נסמן. וכמובן, מה הנימוק? במעגל הרדיוסים שווים זה לזה. במעגל הרדיוסים שווים זה לזה. נתון הבא. אומרים לנו ש-AC, שהמעגל משיק לצלעות AC ו-BC בנקודות E ו-D. שהמעגל משיק פה לצלעות. כלומר ש-AC ו-BC הם משיקים למעגל. AC ו-BC משיקים בנקודות E ו-D. בנקודות E ו-D. אוקיי. אז זה הנתון. שוב פעם, השאלה מה אנחנו עושים עם נתון כזה, אם אנחנו יודעים שיש לנו משיקים. אני אחזיר את דף הנוסחות. אז, אם נסתכל בדף הנוסחות, אם יש לנו רדיוס ומשיק, ובמקרה הזה יש לנו רדיוס ומשיק ומשיק, נרשום, זה משיק וזה משיק. אוקיי? אז המשפט אומר שהרדיוס מונח למשיק בנקודת ההשקה. כלומר, יש פה 90 מעלות ו-90 מעלות. 90 ו-90. ואיך היינו אמורים לעלות על זה? כי ברגע שאומרים לנו משיקים, אז אנחנו רואים מה שקשור לרדיוס ולמשיק, זה המשפט הזה. אין פה יותר מדי אופציות. אז נרשום את זה. נסמן פה את זווית, את זה בתור זווית E1, ואת זה בתור זווית D1, ונרשום. זווית E1 שווה לזווית D1, שווה ל-90 מעלות, והנימוק, רדיוס מונח למשיק, בנקודת ההשקה. אוקיי.
סיימנו לעבור על הנתונים, אני מוחק את העמוד, תסיימו להעתיק בבקשה. סיימנו לעבור על הנתונים, ותראו, קיבלנו 90, 90, 90, בואו נשלים זוויות. נשלים זוויות, נרושם, נשלים זוויות, אז זווית O1, למה היא שווה? היא שווה, כל סכום הזוויות במרובע הוא 360. הזווית O1 שווה ל-360 מעלות, פחות 90 מעלות, פחות 90 מעלות, פחות 90 מעלות. נקבל 90 מעלות. והנימוק, סכום זוויות, אגב, פנימיות, במרובע, איזה מרובע? CDOE. אני הולך פה לפי מה שרשום, CDOE הוא 360 מעלות. שמתי CDOE. עכשיו תשימו לב, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שכל הזוויות שוות ל-90 מעלות. ולכן CDOE הוא ריבוע, מלבן, איך חושמים את זה? אנחנו יודעים שזווית O1 שווה לזווית E1 שווה לזווית C שווה לזווית D1 שווה ל-90 מעלות. והנימוק הוא שהוכחנו שכל הזוויות שוות ל-90 מעלות, ולכן הן שוות זו לזו. בקצרה זה חוק המעבר, אפשר להגיד. בקצרה, מי שרוצה יכול להגיד חוק המעבר. אוקיי, ומה הרווחנו מזה? מפה נובע ש-CDOE הוא מלבן. CDOE מלבן. מה הנימוק? מרובע שכל זוויותיו שוות ל-90 מעלות, הכוונה הזוויות הפנימיות, הוא מלבן. עכשיו, אנחנו יודעים ש-OE שווה ל-OD. OE שווה ל-OD. שווה ל-R, הרי הוכחנו את זה. הסברנו כבר למה. אז מה נובע לנו מפה? שזה לא סתם מלבן, זה הופך להיות ריבוע. מפה נובע ש-CDOE ריבוע. וזה מה שהיה להוכיח, אז אני רושם משל. והנימוק, מלבן בעל שתי צלעות סמוכות שוות, סמוכות שוות, הוא ריבוע. זהו, אז סיימנו את התרגיל, זה היה כאמור מבגרות חורף 2006, לא כל כך מזמן, חצי שאלה, חצי שאלת בגרות. אני מוחק את העמוד, תסיימו להעתיק בבקשה.